حدا مر حد ميت صوت بريد لا مارك توين ما مر إما حد رتسل دير أوت تكدوش برخو هذا أمير ترى عم إسرائيل كيامين بيلي عم إسرائيل كيامين كبسة حد من 70 زئبين شرطسين لكتسيتو لتروفو لمحوكو من العالم למחוק, המן, גרמניה, וזה, ונקוויזיציה, וספרד, והמחמדים, די מחמד, בסיף, והכל, כל, הכל, כולם. למחוק, חס ושלום. ולא ייזכר. והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. ולא רק זה, ואנחנו אוכלים ושותים ומתפקדים, והכל, יש לנו הכל, הכל תפקוד מלא. פלא פלאות, ובונים מטוסים, ועושים הייטק, ועושים זה, ועושים זה, ומפתחים כל מיני דברים, ומוכרים, וקונים, וזה, מה? זה לא נס.